Всем привет! И вы попали на канал מיכל מצוב! אוהבים פה! מה אתה עושה פה? היי אנשים, מה קורה עוד שוב פעם? אני מיכל, היום איתי כאן לנה אנג'לוויל, יוטיוברית מאוד מאוד חמודה שאני מתה עליה. אנחנו עומדים לצלם עכשיו סרטון לערוץ שלי ושלך. לשלי אנחנו נצלם אתגר טעימה עיוורת, ואלה מיכל יש נצלם את ה... איך קוראים לזה? האגודלים החסרים? בואו נתחיל. איך אומרים ברוסית? ביחלה. אני מרגישה מרמיטה. לנה כמובן עומדת להפסיד, אז תתכונני מתוקה. אוקיי, אוקיי. אוי, זה הדבר הכי קשה בעולם. אוקיי, סבבה. אז המשימה הראשונה שלנו זה לקחת את הפלאפון ולשלוח הודעה בוואטסאפ ללאון שהוא מושלם. אוקיי, שלוש, ארבע, ו... אוקיי. רגע, שי, אוי, רגע. רגע. אוקיי, אוקיי, איפה הוא, איפה הוא? רגע, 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 רגע. יש! זהו? יש! עדיין לא הגעתי אליו! טוב, זה לא פייר. למה לא פייר? 1-0 לך. הנה, אתה מושלם, לאון. רגע, זה שלח לך אבל? לא. יש, ולא שלח לה! זה שלח לי! זה שלח לי! זה שלח לי! טוב, גם אני שלחתי לו. כאילו, לא היה לי אינטרנט פשוט. הוא לא יבין מה קורה, לא נורא. אוהבות אותך, לאון. עכשיו המשימה הבאה זה לצחצח שיניים! שלוש. ארבע, ו... יואו! אין יותר. אין יותר, זהו. כמה? אחד אחד. איך. הדבר הבא שצריך לעשות זה כל אחת צריכה לקחת דף וטוש ולרשום את השם שלנו. טוב. שלוש, ארבע. לא! אוקיי. שלוש, ארבע, ו... ניצחתי! ניצחתי! רגע, הייתי ראשונה, חברים. זהו. שתיים, אחת. אוקיי. עכשיו צריך לקפל את זה ולעשות לב. לגזור כאילו במספריים. אז למה את כבר מקפלת? לא, עדיין. מותר לרמות. שלוש, ארבע, ו... וואי, זה קשה! לא, זה ממש קשה! אומייגאד! לא. יש! יש לי לב! יש לי לב! יש! איך עשית את זה? אני לא מצליחה! כי אין לי אומן? לא! טוב, אוקיי. אין בעיה. שתיים, שתיים. סבבה, אין בעיה, חכי. לפתוח בקבוק. יש לנו. אז יש לנו פה בקבוק מים. כי מים זה הכי טוב לנשמה. וזה לא פרסומת. שלוש, ארבע, ו... וואי, זה היה ממש קל. לצלם תמונה לסטורי באינסטגרם. ו... נו, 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 הנה, הנה, הנה. רגע, לא, לא, זהו! אוקיי, אבל עשיתי, זהו שלחתי, זהו שלחתי, זהו יש לי אותו! המשימה הבאה זה לחתוך סלט. ו... אומייגאד, זה לא נורא. איך את עושה את זה? את עושה סלט מושקע, מה את משקיעה? מאיפה ידעתי איזה סלט עושים? אני כאילו כל הזמן עושה ככה. יואו! אימא לי זה כזה קשה, נראה לי הבאת לי בכוונה. סכין לא חותכת. אני אומרת לכם, היא רימתה. בכוונה, היא אמרה, אני אביא לה משהו שלא חותך. נכון. דרי בטעות לא לחתוך אצבע. וואי. איך רואים? איך אנשים שונים עושים סלט שונה? סלט רוסי, סלט ישראלי. טוב, אני מפסידה פה טכנית, לנה ניצחה. כי תראו איזה סלט יפה היא עשתה, ומה עדיף שלא תראו מה עשיתי. ביחד פותחות מסעדה. אוקיי. היא תהיה השפית, אני אהיה המארחת. בטח! היא יודעת להכין סלט, אני יודעת רק לדבר. המשימה האחרונה, למרוח אודם בלי מראה. אוי גאד, אני לא רואה שלא הרג. מי ניצחה? וואי, אני זוועה. לא, את ניצחת. אבל את עשית את זה יותר מהר. לא, אבל תראי איזה מכוער. את ניצחת, עשית את זה יותר יפה. לנה ניצחה, גבירותיי ורבותיי, ועל זה מגיע לך סאב בערוץ. ואל תשכחו, אם אתם
איכשהו פעם ראשונה בערוץ של מיכל. אז בואו, בואו לפה. בואו איתי ילדים, אני דורה. טוב, מקוות שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביוש!